arranged by Yonatan himself. Seinu velonu Shelo echot bilvot Umad oleinu lecha Seinu Umad oleinu lecha Seinu Vehi she'amda Lavoteinu Vehi she'amda Lavoteinu velanu שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו עמד עלינו לחלותינו הקדוש ברוך הוא מצילנו אם מצילנו אם יודו Oh!
שמחתי מאוד על השמועה שמכניסים ספר תורה לבית בני עקיבא בפריז ברובע ה-19, ששם אחד הריכוזים החשובים של אחינו בני ישראל. אני יודע ושמעתי מרבים על הפעילות הענפה ועל החיים המתהלכים ברעננות במקום הזה, ויש גם עולים רבים שבאים בהשפעת המקום הזה, ועכשיו בחרו להם את שבת שלח לך אנשים כי לעשות בו הכנסת ספר תורה. יש פה דבר גדול. השלח לך כאן הוא לא לבדוק אם היא טובה או רעה חס ושלום, אלא השלח לך פשוט לשלוח אנשים לעלות לארץ, ליישב אותה ולחזק את ארץ ישראל ואת היישוב בארץ ישראל מכל הבחינות, אבל גם שיהיה היישוב בדרך תורה. ועל כן הם מכניסים ספר תורה לרמז שהמטרה של השלח לך אנשים זה שיהיה מלווה עם ספר תורה, עם כל המשמעות הפנימית והעמוקה שיש בדבר. אני מברך את היוזמים ואת המארגנים שחפץ השם יצלח בידם, ויזכו שהספר תורה לא רק יהיה בארון, אלא יהיה מקור להשראה וללימוד לכל הקהל, ושבאמת היא עלייה גדולה יותר ויותר. וגם אני מברך את כל המשתתפים, יהינו עם השם עליכם, ותראו ברכה במעשי ידיכם, ובמהרה בימינו נשמע כל ססון וכל שמחה של עולים ועולים לארץ ישראל ברינה ובגילה, בשובה ונחת, במהרה בימינו, אמן ואמן.